ייצור הכל. שאלה, צמחים, חייבים אור כדי לגדול? בואו נבדוק בניסוי. שני עציצים, עציץ אחד, נבטים צעירים, נשקה, נעמיד באור. עציץ שני, אותו דבר, אבל בחושך. בתוך קופסה אטומה לאור, אבל לא אטומה לאוויר כמובן. מה יקרה בעוד שבועיים? מי יגדל? ואיך? מעניין מאוד. 2 weeks later. בואו נראה את התוצאות. הנה הנבטים שגדלו באור, גדלו, פיתחו עלים ירוקים, יופי טופי. ומה קרה עם הצמחים שגדלו בחושך? מה זה? מה קורה פה? הם הרבה יותר גבוהים והרבה פחות ירוקים. למה? בעלים הירוקים יש חומר בשם כלורופיל. הוא זה שקולט את אנרגיית האור שמשמשת את הצמח לייצור סוכר, מזון. ככה הנבטים שגדלו באור בריאים ומספקים לעצמם מזון. הצמח מתוכנת בתכונות התורשתיות שלו לא להשקיע ביצירת כלורופיל לפני שהוא חש באור. במקום זה הוא משקיע בצמיחה לגובה לכיוון המשוער של האור ומחפש ועולה. איפה השמש? איפה השמש? ורק כאשר הוא חש באור, הוא מייצר כלורופיל והעלים נהיים ירוקים. הנבטים שבקופסה לא ראו אור, הם המשיכו לגדול לגובה, מחפשים אחר אור השמש. אם הם היו גדלים עוד ועוד מבלי לייצר לעצמם מזון, בשלב כלשהו הם היו מתים. ילדים מכיתה ג' בבית הספר ביאליק בפתח תקווה עשו את הניסוי, תראו את התוצאות שלהם. כל הכבוד ילדים. בקיצור, צמח אולי יכול לגדול קצת בלי אור, אבל יש לזה גבול. סור החושך! יופי. רוצים לדעת עוד על צמחים וכיצד הם גדלים? פיתחו סביבת למידה בפלא טבע ג' בעולם הצמחים. ותזכרו תמיד, ידע זה כוח ומדעים זה מדהים.